ברוב האופרות יש לנו את דואט האהבה הגדול, או דואט ההתאהבות הגדול. הדואט הזה שזכור לכולם, של הגיבור והגיבורה, הרגע שבו הם מתאהבים, ומאותו רגע הם בלתי נפרדים. בדון ג'ובאני אין לנו דואט כזה, אולי בגלל שהגיבור שלנו, דון ג'ובאני, לא מסוגל לאהוב באמת, אבל הוא כן מסוגל בהחלט לפתות, ולכן קיבלנו את דואט הפיתוי הגדול מכולם, לאצ'י דרם למנו, הדואט שג'ובאני שר עם צרלינה, בסיטואציה המפוקפקת מעט של יום חתונתה, כאשר הוא מנסה לשכנע אותה שעדיף לה לא להתחתן עם מזטו ולבוא איתו. הדואט הזה הוא המשחק המקדים המושלם, ומוצרט בונה אותו בצורה שממש לא משאירה מקום לספק מה עומד לקרות בסוף הדואט הזה. זה מתחיל בהתחלה הבוטחת של ג'ובאני בסולם למז'ור, אופטימי ומלא ביטחון, אבל הוא גם מראה לנו בליווי של התזמורת שצרלינה אולי טיפה מהססת, וג'ובאני עדיין לא מוציא את הארטילריה הכבדה. הוא מתחיל בעדינות. כשצרלינה עונה לו, מיד אחריה התזמורת מבליחה בקרשנדו מהיר וקצר שמיד נסוג לפיאנו. האלמנט הזה מראה לנו את הרוצה אבל פוחדת של צרלינה, וגם אולי מצביע לנו על כך שצרלינה גם בעצמה קצת משחקת ומפלרטטת עם ג'ובאני. אחר כך ג'ובאני כבר עולה מדרגה, ובפעם הבאה כשהוא שר הוא עובר לסולם אחר, סולם הדומיננטה שהוא יותר מתוח, כלומר הוא עולה פה איזושהי מדרגה באינטנסיביות של החיזור שלו. וצרלינה עונה לו בהתכנסות ומזכירה את שמו של מזטו, הרוס שלה, בין אם בגלל שהיא באמת מרגישה רגשות אשם, או כי היא רוצה להתגרות עוצת בג'ובאני ולהזכיר לו שהוא צריך לקנא בה כי היא מתחתנת הערב עם גבר אחר. אחרי המשך החיזורים, צרלינה מרגישה שהלב שלה כבר חלש מדי, והיא אומרת כמה פעמים ברצף את המשפט, אין בי כוח יותר להילחם במה שאני מרגישה, או אין לי כוח יותר לעמוד מול הפיתוי של ג'ובאני, ומוצרט ממש מצייר לנו בהרמוניה את הלב הנמס של צרלינה, את ההתמסרות שלה, את ההתרקחות שלה. ולבסוף, החלק האחרון של הדואט, אנדיאם אנדיאם, שכבר פה שניהם משדרים על אותו גל, וברור לנו שצרלינה נכנעה לחלוטין. השימוש במילה אנדיאם שחוזרת על עצמה כמו דפיקות לב, אנדיאם, אנדיאם, יובנה, כלומר זהו, אנחנו, הלבבות שלנו כבר דופקים באותו הקצב. אנדיאם, אנדיאם, יובנה, אני סורר לפני, דונים נושא. אנחנו מזמינים אתכם להתפתות עם עודד ודניאלה בלאצ'י דרם למנו. לאצ'י דרם למנו, למי דיראי דיסי, ודינון אל לומטלו, פרטיאם בן מיו דקו. Vieni, vieni,
Per arrestare domini accente.